סוחרים רבים מוכרים סחורה ומציינים בגוף החשבונית שהסחורה נשארת בבעלותם עד לקבלת התמורה, עד לקבלת הכסף, למרות שבפועל הם מעבירים את הסחורה לרוכשים. בעצם באותו רישום בחשבונית הם רוצים ליצור מצב שהם מבטיחים לעצמם את הבעלות באותם נכסים, באותם דברים שהם מוכרים, כל עוד לא התקבלה תמורה. האם זה מחזיק מים? האם יש משמעות לאותו רישום בעסקים בכלל? אנחנו מארחים באולפן את עורך דין מיכאל אברהם, מתמחה במשפט מסחרי, מתמחה בהוצאה לפועל ובפשיטות רגל, והוא ישיב לנו כאן על השאלה הזאת. עורך דין מיכאל אברהם, שים לב לשאלה בהקשר הזה שנשאלה בפורום יזמות עסקית אצלנו. כותב לנו גולש, מכרתי סחורה במשך כשנתיים לחברה מסוימת והכל היה תקין. לאחרונה החלו לפגר בתשלומים. בשבוע שעבר נסעתי להם לדרוש את כספי, נתקלתי בכניסה בשומר שהציג את עצמו מטעם כונס הנכסים של הבנק ולא נתן לי להיכנס. והנה הוא כותב, אני נוהג לרשום בחשבוניות שלי שהסחורה בבעלותי עד לתשלום המלא בפועל. האם זה אומר שאני עכשיו יכול לקחת, להיכנס לקחת את הסחורה שלי, כי שלי, כך כתבתי בחשבונית. מה עמדתך עורך דין אברהם? סחורה במובנה המשפטי מוגדרת כמטלטלים. וחוקי הקניין בעניין הזה קובעים למעשה שהבעלות עוברת עם מסירת הסחורה מהמוכר לקונה. מה שמבקש כאן הגולש לעשות הוא למעשה להתנות על החוק. ולומר שלמרות שהוא מסר את הסחורה לקונה, הסחורה תישאר בבעלותו עד שהתשלום בעדה יובטח וישולם לו. אני רק אומר בצדי הדברים שהוא יכל להבטיח את האשראי שלכאורה הוא נתן לקונה באמצעות זה שהיה רושם משכון, היה משעבד את הסחורה לטובת האשראי שהוא נתן, אבל הוא בחר לעשות את זה בדרך אחרת על ידי רישום שורה בחשבונית. הדבר הזה מוכר בפסיקה ונקרא תניית שימור בעלות. אכן בתי המשפט מכירים בזה. אלא מה? שכאשר מגיע נושה כזה להבדיל מאחד שרשם משכון, זה שרשם משכון יידרש רק להציג את העובדה שהוא רשם משכון כדין, והוא כבר יובטח כנושה מועדף לעניין אותה סחורה ספציפית. לעומתו, זה שבעצם רשם את תנאי השורה בחשבונית, יצטרך לפנות לבית המשפט, ובית המשפט יצטרך להכריע האם הבעלות עברה או נשארה בידי המוכר. נשאלת השאלה, האם בית המשפט יכריע לטובת המוכר רק בזכות אותה שורה שהוא גנבה לחשבונית, אני אומר הוא גנבה במרכאות, לחשבונית או לתעודת המשלוח, וחתם עליה או לא חתם עליה המחסני התורן באותו יום שקיבל את הסחורה, או מאן דהוא. ולצערי אני נאלץ להגיד שחוששני שזה לא יחזיק מים. בית המשפט בבואו לבחון את נושא הבעלות, עושה שני מבחנים פשוטים, מבחן אחד סובייקטיבי ומבחן אחד אובייקטיבי. אומרת הפסיקה שמצופה מצדדים שמתקשרים בקשרים מסחריים לאורך זמן ורוצים להתנות על החוק ולהשאיר את הבעלות בידי המוכר, לעשות זאת בהסכם מסודר, עליו חותמים המורשים משני הצדדים. ובאספקט האובייקטיבי מצופה ממוכר שהבעלות נשארת אצלו, שיעשה פעולות של פיקוח ושליטה על אותה סחורה שתעיד בעצם על התמשכות הבעלות בו. אם לא תעשו כך, השורה שכתבתם שם לצערי לא תחזיק מים. צריך לנהוג כך כדי שבבוא היום לא תתקלו באיזשהו כונס שיהיה עדיף עליכם. עורך דין אברהם, אם כך מה שאתה אומר, זה בעצם אפשר לוותר על אותה שורה לחלוטין. זה לא מה שאמרתי. השורה לא מפריעה. רק אי אפשר לישון בלילה ולחשוב שהשורה הזאת תציל אותי בבוא היום. היא לא. יש לה אפקט פסיכולוגי, הצד השני אולי חושב, אבל מבחינה משפטית היא לא תחזיק מים. מה שצריך לעשות הוא או לרשום משכון, הרבה פעמים תנאי המסחר ההגיוניים ומהירות המסחר וחילוף הסחורות לא מאפשר בכלל לרשום משכון, או שיש מגבלות משפטיות אחרות, אבל אם לא ניתן, והאפשרות השנייה היא ליצור תניית שימור בעלות, ליצור אותה כדין, באמצעות שני המבחנים שאמרתי, לעשות הסכם מסודר שחותמים עליו מורשה חתימה משתי הצדדים, וליצור אמצעי פיקוח ושליטה על הסחורה שאתה טוען לבעלות בה. תודה רבה לעורך דין מיכאל אברהם על התשובה המלומדת הזאת, שנראה שתועיל ללא מעט סוחרים, שחושבים שאותה שורה בחשבונית תציל אותם בבוא העת.
כדאי מאוד להקשיב לטיפים האלה ולפעול על פיהם, כדי שבסופו של דבר תהיו נושים מובטחים. תודה רבה, עורך דין מיכאל אברהם. יש לכם שאלות נוספות, כנסו אלינו לפורום הוצאה לפועל, יזמות עסקית וכל פורום אחר שנראה לכם ששם נוכל להגיש לכם את התשובה. תודה רבה שצפיתם.